מונחת כאן, חברים, בפנינו הצעת חוק לבוא לרצות את ההמונים, לפעול לפי רוח הציבור. אז אני אומר שראש הממשלה מניחים הצעת חוק מלחמה בטרור, הצעת חוק מיועדת לפעול נגד מי שתומך טרור. הרי איך? שתשמעו, כן. אז אני שואל, מי בעד טרור בבית הזה? אבל אם כבר מניחים הצעת חוק כזו, אז בוא על הדרך ננקה את כל הזוהמה שהייתה בחקיקה בשנה האחרונה. גם נשים חוק נגד תומכי רצח. והמקרה שהיה לנו בחברון, שמענו מצעד של שרים וח"כים ופוליטיקאים שמהללים את הרצח הזה. מהללים אותו, וזה התחיל משר החינוך. ומסמוטריץ, שמתגאה במוסריות של הפעולה של האל חושך שראינו בחברון. יש אנשים מתגאים ברצח, גם דינם לא להיות בבית הזה. בואו ננקה את הזוהמה הזו. זוהמה אנטי-דמוקרטית, זוהמה של חקיקה שלא מוסיפה כלום לבית הזה. אבל מה התבשרנו? שיש ענף ייצוא חדש במדינת ישראל שהכריזה עליו שרת המשפטים. ייצוא חקיקה, מלחמה בטרור במשטר דמוקרטי. איזה ייצוא, איזה יפה. ושמענו והתבשרנו ששר המשפטים הצרפתי אמור לבקר בכדי ללמוד על החקיקה, ועל הדרך אמורים לתת לו את החוק הזה שיישם את זה בפרלמנט הצרפתי. אז וולקאם, שרת המשפטים, מייצאת חקיקה של מלחמה בטרור, ענף חדש במדינת ישראל קם לו, ייצוא חקיקה. אני חושב שזה לא מוסיף כלום, רבותיי. ואני שואל אותך, אדוני היושב-ראש, למה אני צריך אופוזיציה אם אני יכול לסלק אותה? אני לא מודאג מעצמי או מהח"כים הערבים. בסדר, גירש, אין ח"כים ערבים בכנסת. הלאה, מה יהיה הלאה? מה הצעד הבא? אני מודאג לחברים היהודים שחושבים כמוני. לעצמי אני לא מודאג. אני יודע מאיפה אני נמצא. אני מודאג ליהודים שחושבים כמוני. כי עכשיו אני ומחר התור שלהם. כי אין לזה גבול. ששר חינוך שאמון על הערכים ועל המוסר שצריך להעביר לילדים שלנו, עומד כאן ועושה מרוצח גיבור. מזה אני מודאג. אני מודאג מהאווירה, כי החייל, תודה, אדוני, שראינו בסרטון, אדוני, הוא פעל ברוח העם. והסקר בערוץ 2 מראה לנו את הזוועה ואת האיום שמחכה לנו בדרך. אז לחבריי היהודים שאני ממש מזדהה איתם, אומר להם, תתעוררו חברים. אני אסתדר, אתם תיזהרו.